בשביעי לעשירי ביום שמחת תורה פרצו בני ישמעאל את חומות מדינתנו הקדושה. טפחו ורצחו את בניך הקדושים ואנו רק מבקשים את גאולתנו במהרה, ואנחנו רק מבקשים את גאולתנו במהרה. אבא, תחזיר אותנו בתשובה. אבא, תקרב לנו את הישוע. אוי אבא, אנחנו ילדיך. אוי אבא, אנחנו עם ישראל המיוחד. הגנה לישראל הנלחמים בעוז וגבורה בכל אויבינו, שהשם ישמור לנו עליהם ויציל אותם מכל צרה וצוקה, וייתן השם להם כוח להציל את עם ישראל שיושבים בצרה ובשביה. אוי אבא, תחזיר אותנו בתשובה. אוי אבא, תקרב לנו את הישוע. אוי אבא, אבא, אנחנו ילדיך. אבא, אנחנו עם ישראל המיוחד. ביום החנוכה אנחנו נפרסם את הנס, ונזכה אנחנו להחזיר את השבועים של עם ישראל היקרים. אבא, תחזיר אותנו בתשובה. אבא, תקרב לנו את הישוע. אוי אבא, אנחנו ילדיך. אבא, אנחנו עם ישראל המיוחד. עם ישראל המיוחד.